ילדה חרדית משחר ילדותה, מהיום שהיא עומדת על דעתה, היא יודעת שהחלום שלה והמטרה שלה בחיים זה לזכות, לפרנס בעל לומד תורה. היא סופגת את המשפטים הללו מהסביבה שלה, מהסביבה הלימודית, הסביבה הביתית, בכל פינה שלא תהיה, היא רואה את הערכה שיש ללומדי תורה. ולכן אין כאן בכלל מומנט של קנייה, יש כאן מומנט של גאווה, יש כאן מומנט של השגתי את זה, עשיתי את זה, ואני מוכנה להשקיע הרבה שעות והרבה מזמני בכדי שבעלי יישב וילמד תורה. ומי שלא זוכה לכך, להפך, יש לה הרבה פעמים רגשות אשם, המשפחה מרגישה, וואו, גרמנו לבן תורה לצאת לעבודה, זה קשה. מה בעצם המנגנון שמוביל את הנשים החרדיות לבחירה הזאת? מהרגע שאת אומרת מודה אני בבוקר והולכת לישון עם שמע ישראל, את שומעת את המילה הזו של תלמיד חכם שהתורה היא החיים, היא שמה חיים. זה לא רק שזה יישאר, ככל שציבור חילוני יותר ויותר יעלה בצורה מאוד לא אמינה, ולא כולם, אבל מאוד צורה מגמתית, שהחרדים יושבים לנו על הצוואר, והם על הגב שלנו, והם על לוקות וכולי, ואת בני התורה האלה להעיף מיד מלימוד התורה. צבא או עבודה זה כבר סוגיה אחרת. אני מדברת להוציא אותם מהישיבה. ככל שזה יגבר, יגבר הלחץ הפנימי להשאיר את הגרעין הזה. אם תדברי עם אישה חרדית שהיא תגיע למשרה הכי הכי, היא תהיה אסטרונאוטית יום אחד. תשאלי אותה, אבל מה הכי חשוב לך? אז תגידי לה, היא תגיד לך, הכי חשוב לי שיש לי כבר אוכל במקרר לשבת. אני אומרת לך שאישה חרדית מרגישה שהיא יצאה לעבוד ובכך היא תמכה בבן או בחתנה שיוכל להמשיך לעבוד, זה המימוש העצמי שלה. אחד הנושאים היותר רגישים שאנחנו שומעים עליהם ויותר ויותר זה נושא של הדרת נשים במרחב הציבורי. כן. בתחבורה ציבורית, במדרכות נפרדות, בחלק מהרחובות במרחבים החרדיים, שעות פעילות נפרדות. איך תופסות הנשים החרדיות את ההדרה שלהם מהמרחב הציבורי? אני לא מבינה בכלל על מה את מדברת. אישה, הדרת נשים. אישה לא רוצה לשבת ליד גבר. אבל אם ההלכה אומרת שגבר לא יושב אחרי אישה, וגבר לא יושב ליד אישה זרה, והיא אומרת את זה, אז היא יודעת מה שהיא אומרת, וזהו. ואת עולה לאוטובוס, לריכוזים החרדיים, ואת יושבת בסוף האוטובוס, ואת מקשקשת שם עם כל החברות שלך, ואם את רוצה לשבת גם ליד בעלך, אל תיסי בקו הזה שמיועד לחרדים. אני מבינה את החילוני שזה מעורר בו אנטי, אבל ייתכן, ואם אותו חילוני קצת, יבין יותר את אורח החיים הזה, הוא יגיד, אוקיי, בסדר, הם רוצים לנסוע באוטובוסים נפרדים, שייסעו. העיתונאית תמר רותם כתבה בארץ סדרה של כתבות על נשים חרדיות פורצות דרך. כן. בתחומי התעסוקה ובתחומים נוספים. רציתי לשאול אותך אם זה מגמה שתלך ותתפתח, אם זה מגמה רווחת בציבור החרדי. המילה פורצות דרך היא מילה קלוקלת. אוקיי. אישה חרדית היא לא פורצת דרך. אם היא נמצאת בכתבה של פורצת דרך, היא בבעיה. אם היא תמציא עכשיו את החיסון או תמצא, אז אני יודעת שהיא תקבל פרס על פריצת דרך בתחום הרפואה. היא לא פרצה שום דרך בעולם החרדי. ואני רוצה רק לנצל את הבמה הזו ולומר לך שיש המון צביעות בעולם החילוני עם המילה הזו שאנחנו רוצים את החרדים ואנחנו רוצים שהם ישתלבו. המון צביעות. המון גא-גא-גא דיבורים יפים, ברווזים. אנשים באים, עושים יוזמות עצמאיות. המדינה חונקת אותם. המוסדות הרשמיים חונקים אותם. על מה את כן שומעת? כמה כסף עברו לישיבות? על זה את שומעת, נכון? ולכן אני אומרת לך, די לצביעות הזו, ודי לכל הקשקושים היפים האלה. החרדים הם לא משתלבים. החרדי כבר השתלב. הוא כבר כאן, אבל הוא לא יוותר על אורחות חייו, הוא לא יוותר.